דור, מה קורה? ברוך הבא לסיכום קצת אחר של מחצית א' בכיתה י'. במקום רק להעיף מבט בתעודה, אנחנו הולכים לעשות פה ניתוח ביצועים אמיתי. המטרה היא להבין לא רק מה היו התוצאות, אלא בעיקר למה הן היו כאלה, ואיך ממשיכים מפה הכי חזק שאפשר למחצית הבאה. אז הנה מה שעל הפרק. נתחיל מהשורה התחתונה, נצלול לדשבורד של הציונים, נקשיב למה שהמורים מספרים מהשטח, נסתכל על הנתונים של היום-יום, ובסוף נבנה יחד תוכנית פעולה קטנה למחצית הבאה. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי, חלק ראשון, הדשבורד הלימודי. בוא נתחיל ישר מהכותרות, מהמספרים הגדולים, מה שבעולם העסקי אוהבים לקרוא לו KPIs, מדדי ביצוע מרכזיים. אלה בעצם הציונים שמספרים את הסיפור המרכזי של המחצית שלך. ונתחיל עם משהו שהוא פשוט פנומנלי. 100. עגול. במדעי המחשב, אתה יודע, זה לא סתם ציון גבוה, זה ציון מושלם. וזה אומר הרבה יותר מיכולת, זה מעיד על ההשקעה, על תשוקה אמיתית למקצוע, ותכף נראה איך גם המורה שלך הרגישה את זה. והנה עוד 100, אבל הפעם בתחום שונה לחלוטין, אזרחות. וזה, אתה יודע, אולי אפילו יותר מרשים, כי להגיע לרמה כזאת של מצוינות, גם בתחום ריאלי-טכנולוגי, וגם בתחום הומני, זה מראה על גמישות מחשבתית, ויכולת למידה ברמה מאוד גבוהה. והדפוס הזה פשוט ממשיך, תראה את זה, 100 בתנ"ך, 100 בלשון, 100 בפיזיקה, זה כבר לא הצלחה מקרית פה ושם, זו שיטה, זו עקביות של מצוינות ברמה הכי גבוהה שיש, ועוד במקצועות ליבה כל כך חשובים. טוב, בוא נפתח רגע את התמונה המלאה. זה הדשבורד השלם שלך, למחצית הזאת. מה שקופץ לעין מיד, מעבר לציוני 100, זו היציבות. גם במקצועות כמו מתמטיקה ואנגלית, ששם הציון הוא לא 100, אתה מציג ביצועים חזקים ויציבים מאוד. התמונה הכללית היא של שליטה והצלסה. אבל ציונים, כמו שאנחנו יודעים, הם רק חלק מהסיפור. בוא נצלול לחלק השני, שהוא לא פחות חשוב, מה אומרים האנשים שרואים אותך כל יום בכיתה? מה הפידבק של המורים? זה בעצם הלמה שמאחורי המספרים. תשמע את מה שאיילת בוקאי, המורה שלך למדעי המחשב, כותבת. היא לא רק מציינת את המצוינות, היא מדגישה את המילים אהבה והשקעה. וזה, אתה יודע, זה ההבדל בין להיות טוב במשהו, לבין להיות מחובר אליו באמת. ועכשיו, בתנ"ך, עדי פרידלנד שמה את האצבע על משהו סופר חשוב. אתה לא רק משתתף, אתה מעמיק את הדיון. זה אומר שאתה לא רק שם כדי לספוג חומר, אתה חושב, מנתח ותורם ללמידה של כל הכיתה. זו כבר השפעה ברמה אחרת. והפידבק הזה מבני גוג ג'יי בלשון הוא אולי המפתח להכל. הוא מדבר על היסודות, הבנת הנקרא, אוצר מילים, דקדוק, אלה בעצם כלי העבודה הבסיסיים להצלחה כמעט בכל מקצוע. וכשהבסיס כזה חזק, לא פלא שאתה מצליח ככה בכל התחומים. אוקיי, ועכשיו בוא נרד לרזולוציה אחרת. בוא נסתכל על מה שקורה ביום-יום, על הנתונים התפעוליים. לא רק מה למדת, אלא איך למדת. נסתכל על נוכחות, על התנהלות, הדברים הקטנים שבונים את התמונה הגדולה. אוקיי, תסתכל רגע על המספרים פה. יש פה סיפור ממש ברור. 33 אירועי משוב חיוביים, ציונים לשבח ומילים טובות. ומצד שני, 2 אירועים נקודתיים מינוריים. היחס בין שני הצדדים האלה פשוט אומר הכל על ההתנהלות הכללית החיובית שלך בכיתה. וזה ממשיך גם כשמסתכלים על הנוכחות. 16 ההידרויות אולי נשמע כמו מספר, אבל כששמים את זה בפרופורציה, זה כלום. זה אומר שב-97% מהזמן היית בכיתה, נוכח, לומד, וזה מראה על מחויבות ורצינות. אז בסופו של דבר, כל הנתונים הקטנים האלה מתנקזים להערכה אחת, מסכמת ורשמית. התנהגות טובה מאוד. וזו בעצם החותמת הסופית על מחצית שלמה. לא רק הישגים לימודיים מעולים, אלא גם התנהלות חיובית ועקבית. וזה שילוב מנצח. יופי! אז אחרי שפרשנו את כל הנתונים והבנו את תמונת המצב המצוינת, בוא נשתמש בכל התובנות האלה כדי להסתכל קדימה. בוא נבנה מפת דרכים קטנה למחצית ב'. ועכשיו, שאלה אליך. קח רגע לחשוב, מכל מה שראינו פה עכשיו, גם הציונים וגם הפידבקים, מה לדעתך הייתה נקודת החוזק האמיתית שלך? מה היה המנוע הפנימי הזה שהניע את כל ההצלחה הזאת? כי אם תדע לזהות אותו, תוכל להשתמש בו שוב ושוב. אז הנה מסגרת פשוטה לחשוב דרכה על המחצית הבאה. שלב ראשון, מינוף חוזקות. איך אתה לוקח את מה שעובד לך פגז במדעי המחשב ומיישם את זה גם במקומות אחרים? שלב שני, יעד מרכזי. מה הדבר האחד שאתה רוצה להשיג במחצית הבאה? ושלב שלישי, אזור צמיחה. איזה הרגל למידה קטן אחד אתה רוצה לשפר שיכול לעשות הבדל גדול? ובוא נמשיך עם אותה מחשבה. אם היית מסתכל על עצמך כמנכ"ל של הלמידה שלך ורואה את הדוח התפעולי הזה, מה הנתון האחד הקטן שהיית אומר לעצמך, אוקיי, פה אני רוצה לראות שינוי עד סוף השנה.
אולי להוריד את ההיעדרויות לאפס? זה מהלך קטן שיכול להיות לו אימפקט גדול. ולסיום, בואו נעשה רגע זום אאוט לתמונה הגדולה. המחצית הזאת הייתה אבן בניין מדהימה בדרך שלך. כשאתה מסתכל קדימה על סוף השנה ובעיקר אל הבגרויות שמתקרבות, מהי אבן הדרך המשמעותית ביותר שאתה רוצה להשיג כבר עכשיו, במחצית הקרובה? זו שאלה שכדאי לקחת איתך להמשך. דור, באמת כל הכבוד על מחצית יוצאת מן הכלל, ושיהיה המון בהצלחה במחצית ב'.